זה הלך לפי האלף ב'. ורכוש רב אין לנו, עולים. באוקטובר 48 עלינו עם רכבת ליוגוסלביה, מיוגוסלביה מיוגוסלביה אנחנו עולים לאונייה פניוק. ואני רוצה להראות לכם את התמונה של פניוק. זו אונייה. עכשיו זו האונייה מבולגריה, הראשונה שהגיעה שלא הופנתה לקפריסין. ושמחה, ואנחנו באונייה מנסים, תראו, ילדים זה משהו אחר. ילדים מחפשים את הטוב. את כמה היא? הייתי כבר בת 10. מגיעים לארץ, כולם יהודים פה. כולם יהודים. מדברים עברית. עכשיו, אמא שלי למדה בבית ספר עברי בצעירותה. אז היא ידעה קצת לדבר והסתדרה עם טפסים. חשבנו שהיא יודעת עברית. אבל שמחנו מאוד, אנחנו בארץ ישראל. זה איזושהי משאת נפשנו שגדלנו עם זה. מחיפה הופנינו לבית עולים בפרדס חנה. הקסרקטינים שהאנגלים פינו, השתקענו שמה. פרדס חנה יש הרבה פרדסים, נכון? אכלנו תפוזים, התפקענו, שלשלנו. היינו שם חודש. אחרי חודש הפנו אותנו לכפר ערבי נטוש, יהודיה. יהודיה, היום זה יהוד. אמרו לנו, יש בתים נטושים, תמצאו בית. מצאנו בית, השתקענו. עכשיו, היו המון בולגרים. היו גם טורקים. שלומי שבת, אתם יודעים? או מי יודעים? אבל היינו בולגרים וטורקים ומעט מאוד אשכנזים. קראנו להם בוזבוזים. ואנחנו בארץ ישראל. אין עבודה, אין כלום. אבא שלי בצעירותו, לפני המלחמה, היה רפד. הלך לחפש עבודה. נסע לפתח תקווה. בקלות מצא עבודה כרפד. הרוויח קצת כסף, קנה אופניים. כל יום היה נוסע עם אופניים לפתח תקווה. אמא שלי הישרדות. קודם כל שתבינו, כל החיים, אני זוכרת הישרדות. היא נכנסה גם להיריון נוסף, ונולד לנו אח בארץ, וכשהוא התחיל ללכת לגן אז היא הלכה לעבוד במשק בית, כי מקצוע לא היה לה, ובתקופה ההיא התחילו להגיע למקומות של עולים מתנועות נוער, לגבש את הילדים, גם איזשהו מורה אסף את הילדים, בעיקר למדנו עברית, לכתוב, לקרוא, לדבר, אבל גם מתנועות הנוער. היה השומר הצעיר והיה הנוער העובד, השרוך האדום והשרוך הלבן. והמדריכים התחילו לדבר עם ההורים לשלוח את הילדים לקיבוצים. עכשיו, אתם יודעים שהיה צדק, לא היה קשה לשכנע את ההורים. ההורים שלי הסכימו שאחותי תלך
לקיבוץ. היא הייתה בבן שמן, בכפר החקלאי, אבל אמרו לה שהיא תלמד ותעבוד קצת. עכשיו, בבן שמן גיבשו קבוצה של בולגרים, עולים מבולגריה, נערים, לא רק מיהוד, גם מיפו, גם מרמלה, גם מלוד, איפה שהיו עולים של בולגרים, גיבשו. והיא הייתה שמחה ומאושרת וכיף, נעורים. ואני נשארתי, וגם אני רוצה ללכת לקיבוץ, גם חברים שלי הלכו למזרע. גם אני רוצה ללכת, וההורים שלי לא נותנים לי. אמרו, כשאחותך תחזור, את תלכי, כי תמיד הייתי השנייה. אמרתי, לא, החברים שלי הולכים, אין לי חברים. לא, אבל אני רוצה ללכת לקיבוץ, אבל הייתי קטנה. לקחו לחברת נוער מגיל 13, ואני הייתי רק בת 12. התחלתי לעשות להורים את המוות, שתספר, שטעו, כשבאנו ארצה ומילאנו את הטפסים. אני רוצה ללכת לקיבוץ. עד שהיא הסכימה לחתום, שיש טעות בטופס וזה, כי עשיתי להם את המוות. אמרו, לכי, עשיתי שמיטות. לכי, הלכתי. הלכתי לקיבוץ, שם אני חווה את נעוריי. איזה יופי, איזה זה, יש אוכל, נחשפתי למאכלים חדשים שלא הכרתי. יש אוכל, יש חבר'ה, יש חיים. איזה קיבוץ? מזרע. יש חיים. אחר כך עברנו לשמיר. שמיר היה קיבוץ ספר. קיבוץ ספר צעיר, והיה צריך להשלים אותו. התאחדנו עם חברה משמיר ועברנו לשמיר. 3 שנים הייתי במזרע. אני בקטע הזה של מזרע, אני רוצה משהו לספר. היינו קבוצה של 32 נערים ונערות. כולנו ניצולי שואה מאירופה. אף אחד לא דיבר איתנו על השואה, מה עברנו? אף אחד. עכשיו, לפני שנה מישהו מהקבוצה שלי הדליק משואה ביד ושם. ואחר כך דיברתי איתו. תגיד, משה, למה אף אחד לא שאל אותנו? כולנו היינו ניצולים. כי רצינו להיות ישראלים, להשיב את הגלות מאיתנו. לא רצינו לשמוע על השואה. רצינו להיות ישראלים. טוב. אחרי מזרע, התאחדנו עם חברה משמיר, עברנו לשמיר. שמה, שוב פעם הייתי קטנה, לא הרשו לי ללכת לצבא עם החברים שלי. ואין מה לעשות, לא הצלחתי לשכנע את אמא שלי בשום אופן שתחתום, כי אני מתנדבת. כי מתחת לגיל 17.5 לא מקבלים את זה. הייתי משהו כזה. טוב, אין מה לעשות. החבר'ה שלי, הקבוצה שלי, הלכו לטירונות, חזרו לשלט לשמיר. אז ככה לא הרגשתי שמשהו, אז לא הייתי בטירונות. בינתיים כבר היה לי חבר שגם הוא לא כל כך הסכים שאני אלך לצבא, מבוגר ממני. כשהגעתי להיות חברה בקיבוץ, אני לא יודעת כמה אתם מכירים. להיות חברה בקיבוץ זה לעבוד 8 שעות. התחלתי לעבוד 8 שעות, ויש מעמדות בקיבוץ. גיליתי שיש מעמדות בקיבוץ. יש שווים ושווים יותר. גדלתי על סוציאליזם, הכניסו לי את זה באינפוזיה. ופה אני מגלה שאין שום שוויון. אמרתי לחבר שאחר כך נהיה בעלי, אמרתי לו, תשמע, אני לא נשארת פה. אני הולכת, אבל אנחנו הולכים. שנינו הלכנו, עזבנו את הקיבוץ. עכשיו אני רוצה לעבור לחלק אחר.
70 שנה לא חזרתי לבולגריה. 70 שנה. עזבתי בגיל 10, יום הולדת 80, החלטתי שאני נוחתת בסופיה. 70 שנה, תבינו כמה כעסתי. כמה יש לי מרירות שאין לי. אין כלום, אין ילדות, אין חוויות ילדות. אבל החלטתי, גיל 80 משמעותי, צריך להתפייס. עם הילדים, אמרתי להם, הבן שלי יש לו חברה לטיולי ג'יפים, סידר את כל הלוגיסטיקה, יום הולדת 80, נוחתים בסופיה. עכשיו תבינו, שכחתי לדבר בולגרית. הכל שוכחים. כשרוצים משהו לשכוח, שוכחים. לפני שנסענו לקחתי איזה 10 שיעורים לחזור לשפת האם שלי. לא חשוב, הגענו לסופיה, קיבלנו את הרכב, דבר ראשון, לראות את הבית, איפה גרתי. עכשיו, ידעתי שהבית שלנו איננו. כי אחותי הייתה, ההורים שלי היו, ידעתי שהבית איננו, אז שעשו שם איזה גינה או משהו כזה. בסדר. ואנחנו הולכים. עכשיו, אני זוכרת את הרחוב, את מספר הרחוב. אנחנו הולכים, פתאום רואים מספר כזה, פתאום רואים מספר כזה. אנחנו שואלים אנשים, לא יודעים איפה הרחוב הזה. הולכים, רצינו מוניות, לא מסכים, 3 מוניות לא הסכימו לקחת אותנו, כי זה רחוב מבולבל ואנחנו לא נכנסים לשם. טוב, אנחנו הולכים. ואיכשהו אני רואה צומת עם שילוט של רחובות שאני מכירה. ופתאום אנחנו רואים אישה מבוגרת, ואני שואלת אותה, אולי את יודעת איפה רחוב טריושי? היא אומרת, כן, אני גרתי עם היהודים. היא אומרת, תלכו פה, תפנו פה, יש שם נהר, תעברו את הנהר. טוב, אני יודעת שלא היה נהר, אבל אני שואלת אותה, אולי את יודעת? סליחה, איפה הבית ספר היהודי? היא לוקחת אותי 3 צעדים, אומרת לי פה. זה משהו שקיים. ואני אומרת למשפחה שלי, מהבית ספר אני יודעת ללכת הביתה. זה כל כך מוטבע, מהבית ספר אני יודעת. והחתן שלי אומר, לא, את לא זוכרת, היית קטנה. אני זוכרת, מהבית ספר אני יודעת ללכת הביתה. ואני מובילה אותם, ואנחנו מגיעים. אין שכונה, אין כלום. בלוקים של בתים, 500 דירות בבלוק, שממה, מוזנח. אני רואה איזו אישה, אני שואלת אותה, אולי את יודעת איפה זה מספר 61? היא שואלת אותי, איזה בלוק? משהו כל כך רציתי, איזושהי אחיזה, אין. מצאתי אבן, ישבתי, בכיתי, כי מה לעשות? טוב. אמרתי, אנחנו עכשיו הולכים לבית הכנסת. בית הכנסת המרכזי בסופיה, מי שהיה בסופיה, אין מצב שפסח על בית הכנסת. חרמונית לקחה אותנו ברצון, אנחנו נוסעים לשם ונכנסים. עכשיו, עסקתי באופנה, יש לי דמיון מפותח. אנחנו נכנסים, אני רואה בדמיוני את הרב על התיבה, בכובע כזה לבן, רקום זהב. הגלימה, זה טלית ענק, אבל כמו גלימה, רקום בזהב. עומד על
הגשמים האלה ואני רואה את עזרת נשים. אני מוכרחה להראות לכם. זו מרפסת של עזרת נשים. כל כך יפה. אני כבר בדמיון שלי הייתי הולכת עם סבתא. ואני מבקשת מהאנשים, אני רוצה לעלות למרפסת ולראות את ארון הקודש מלמעלה. לא, אסור לעלות. המקום סגור, לא נותנים לעלות. ואני מתחננת, אמרתי להם, 70 שנה לא הייתי בבולגריה. תנו לי רק לעלות, לראות את ארון הקודש מלמעלה. לא, אסור. אני יוצאת, הילדים חיכו לי בחצר, אני יוצאת, בוכה. כנראה מישהו רחם עליי. הוא ניגש אליי ואומר לי, קיבלתי רשות לתת לך לעלות. וואו. הוא פותח ואני מובילה אותו. אני אומרת, פה עליתי, פנינו ימינה, עלינו ישר, מדרגות עץ, עלינו ישר, וישר אני הולכת למעקה. זה מעקה רוחב כזה, מצופה בכתיפה אדומה. עכשיו, אני הולכת למעקה, מתכופפת כילדה ומלטפת את הכתיפה. ואני רואה לאחותי חגגו בת מצווה בבית כנסת. אבל היא הייתה עטופה בטלית ליד הרב, לא הקריא או משהו. אבל אני רואה את זה, זה משהו שכל כך טבוע בילדותי, משהו יש. זה שאין בית, אבל זה משהו שיש. וכל כך התרגשתי שאני יוצאת החוצה, הילדים היו בחצר, אני ככה מתמוטטת על השולחן, מרוב זה שכל כך הלב שלי דופק, ולא לשפוך עליי מים. לא איבדתי את ההכרה, אבל הייתי ממוטטת לגמרי. הייתי צריכה להתאושש. הילדים אף פעם לא ראו אותי במצבים כאלה. אבל כנראה שזה חלק מחיי שלא היה חשוף להם, אלא לראות. עכשיו אני לא דתייה במיוחד, אבל אני יהודייה. כן, גדלתי בבית ציוני, ספגתי את זה בתוכי. עכשיו, היינו אני הראיתי לכם את זה. זה ארון הקודש והשנדלר מלמעלה. מהמרפסת נשים שצילמתי. זו תמונה כל כך מרגשת אותי. עכשיו אני רוצה להראות לכם כמה תמונות, כי זו ילדותי שאיננה ילדותי. זה בית הספר היהודי. בית ספר מאוד מפואר. והוא קיים. כן. הוא קיים, הוא לא בית ספר יהודי,
אבל הוא איזה פוליטכניקום, משהו כזה. אבל הוא קיים. אלה ילדיי. זה בכניסה לבית הכנסת. זה בעצם משהו שעושים פה חופה או משהו. זה הבני, זאת הבת, אני הקטנה לפשט. אחותך לא חזרה איתך לא. היא הייתה כמה פעמים לפניי, היא משהו אחר. היא הייתה הרבה פעמים. זה הרחוב שגרנו, טריושי. זה גם כן על איזה קיר, לא יודעת, אבל זה הרחוב, שאף אחד לא יודע איפה הוא. זה אני לפני ארון הקודש. עכשיו חזרנו, שנה אחרי זה, רציתי עוד פעם לחזור, כאילו להשלים את החוויה. עכשיו פה אנחנו גם בבית הכנסת. עכשיו אמרתי לבן שלי, אני רוצה ללכת לבית הכנסת. הוא אומר, אמא, החוויה שהייתה לך לא יהיה לך. לא חשוב, אני רוצה להיכנס לבית הכנסת. באמת, זה... אחרי 70 שנה זה לא חוזר פעמיים. אבל יש משהו שאני רוצה משהו לספר לכם. הראיתי פה תמונה של הקרון. זה קרון שבמוזיאון השואה במקדוניה, בסקופיה. מישהו היה שם? זה הסיפור העצוב של המקדונים, כי המלך היה צריך לתת תמורה לגרמנים, והם רצו תכלס, לא סיפורים, תכלס. אז הוא הסכים למכור את המקדונים, את יהודי מקדוניה וטראקיה, בשביל להציל את יהודי בולגריה. כי הוא החליט שאלה לא ממש נתינים, אז הוא מכר את המקדונים ואת יהודי טראקיה. עכשיו, המקדונים שונאים את הבולגרים שנאת מוות. הם יזכירו לך כל הזמן, אתם חיים על חשבוננו. עכשיו תשאל, אם תפגשו בן אדם מבוגר, מקדוני מבוגר, והוא ידע שאתם יהודים בבולגריה, הוא יורק עליכם. אתם יודעים, זה כמו אצל הערבים, עובר מדור לדור לדור, השנאה. אבל היהודים לא אשמים. כן, אבל הוא יודע שאנחנו חיים על חשבונו, כי במקום לשלוח אותנו, שלחו אותם. אז זהו, לפני שנה, בזיכרון בסלון, מישהו שאל אותי אם נתתי עדות ביד ושם. אמרתי לא, כי יהודי בולגריה לא היו בגטו, לא נשלחו למחנות, אז דווקא גם את זה צריך לדעת. אבל כן יש הרבה נרצחים מבולגריה. אני אומר, כן יש הרבה נרצחים מבולגריה, לא? בערך 70,000, משהו כזה. לא 70,000. כמה? עלו לארץ 50,000, 48,000. לא, אלה שנרצחו לא נרצחו בכלל מבולגריה? אתה מדבר על בולגריה. לא. יש לך מדבר על בולגריה. נכון, הונגריה, כן. לא, הונגריה הונגריה, כן. בולגריה לא.
היו אולי רציחות ככה, אבל לא משהו המוני. לא. אבל זהו, זה מה שאני מספרת, שלפני שנה, הוא אומר, גם ביד ושם צריכים לדעת את הסיפור שלה. נכון, זה גם שואה, אחר זה לא כך, רק מישהו שהיה כן. במחנה, זה גם מי שחי אחר כך בתוך אמרתי, התקופה. אוקיי, אני מצלצלת, ושלחתי שמה, ובאמת התעניינו, ובאו, צילמו כמו בסטודיו עם מצלמות, כן. והיה לי נורא משונה, שזו שבאה לראיין אותי, היא לא ידעה על יהודי בולגריה. זה קצת אכזב אותי. אבל לכן חשוב שאת תספרי את הסיפור הזה, כי כן. גם אני שומעת פעם ראשונה על יהדות בולגריה. עכשיו, היו פרטיזנים בבולגריה, גם פרטיזנים יהודים. אחרי המלחמה, אחרי שהרוסים נכנסו, הפרטיזנים רדפו את כל האנטישמים שהיו בממשל, רדפו אותה, אף אנטישמי לא נשאר חי. רדפו אותה. קמו היום. כל האנטישמים קמים היום. כן. אז זהו, נתתי את העדות ביד ושם. לילית, גם סבא וסבתא עלו אותך? הם עלו אחרינו, אבל כולנו, אנחנו אמרתי לכם, אנחנו ציונים. כולנו פה. מדהים. כל המשפחה, דודים, דודות, משפחה של אבא שלי, אחיו ואחותו ויפו עלו אחרינו. כולנו פה. לשמחתי, 6 מנכדיי בארץ. אחד מצא את אושרו בארצות הברית. חפש את השמות. לא ימצא בארצות הברית. אבל נשארו לך פה שני אחים ואחות. כולם, חוץ מהנכד הזה שבארצות הברית. כולם בארץ. האחים שלך אני יודעת פה. חטפי אותו מהירושה. והאחות. הלכה לעולמה. האחות הלכה לעולמה, אבל האחים אני יודעת כן. שאת מטיילת איתם. כן. עכשיו אני מוכנה לענות על שאלות אם יש לכם שאלות. אני בכל זאת, אין לי ילדות, השתדלתי מאוד לתת ילדות חווייתית לילדיי, ובאפריל זה חדש גם. כן, ולנכדיי, ולעשות להם דברים ולניניי, יפים. לניניים, כן. ולהכין להם דברים יפים. כן. אולי בקצרה, הסיפור של אבא שלך, הוא הלך למחנות ריכוז, נכון? נותנים שבע. זאת אומרת, לא היו מחנות השמדה, רק רק כפייה, מחנות כפייה, עבודות כפייה, שירת בהתחלה, כן. זה למאמץ המלחמתי. בנו כבישים, אבל לא היה שם השמדה. המלך שילם בחייו. לא הייתה לו ברירה, הוא היה חייב נציגי היטלר הרעילו את המלך, כי הוא לא פעל לפי הקודים שהכתיבו לו. הוא שילם בחייו, ולצערי הרב בדיוק ביום הולדת שלי, 28 באוגוסט. מה, הוא מת המלך בסוף בגלל המלחמה כאילו? הרעילו אותו. אחרי המלחמה, תוך כדי המלחמה כאילו? כן. הוא לא כאילו לא תרם למאמץ המלחמתי של היטלר. הוא ידע איך לתמרן, כי הוא מאוד היה נתמך על ידי העם. העם היה אבל הוא הבין שצריך להפריד ביניכם, בין יהודים לבולגרים. כן, אז הוא שלח את המקדונים. כן. אני רוצה להגיד לך שאת אישה מיוחדת. תודה. אני זכיתי, דבי זכתה, כולנו זכינו. ואני מאוד שמחה שאת באה ומספרת. ואני רוצה להגיד לכולם שהרבה פעמים אנשים מחפשים לשמוע סיפורי זוועות. אנחנו לא צריכים לשמוע סיפורי זוועות. אנחנו הישרדות. יש אותו ילדה זה זוועה, כי להיות לבד בחדר יום אחרי יום, בהחלט. זה משליך אותה גדול מאוד. אני רוצה עוד משהו להוסיף. כל הסיפור הזה של אוקראינה,
כשאני ראיתי שמה את הגירוש, איך שהורים לוקחים את הילדים ובורחים, ואיך שאימא מגיעה לאיזה מקום ומורידה את המעיל שלה לילדים, ואני בכיתי, אני מכירה את זה, אני יודעת איך זה. אני יודעת איך זה. גם בקורונה. בקורונה ראיתי את הילדים בסגר. אמרתי, אני יודעת איך זה בסגר. וכל כך זה מציף לי זיכרונות, זה מציף לי כאב. אחרי שפגשתי אותך בברקה, זה מחזיק, כאילו התלבטתי אם לשאול או לא לשאול, כי מצד אחד זה כאילו להחזיר אותך, מצד שני זה להתייחס אליי. כאילו, ולא להתעלם מזה, ושאלתי זה מחזיר אותך, אמרתי וואי מה זה מחזיר, ברור. אני הייתי אצלך יום אחד שהחזירו חלק מהשבויים וישבנו יד מהחטופים. אני זוכרת את אחר הצהריים הזה. אבל בקורונה, כל כך אמרתי, כאב לי על הילדים האלה בסגר. משאיר חותם כאלה. אז מכיוון שכל כך הייתי, החלטתי ללכת לפסיכולוג. הלכתי לפסיכולוג, ואני אומרת לו, תשמע, המצב הזה מציף לי כזיכרונות שלי, שקשה לי להתמודד עם זה. הוא אמר לי, את ניצחת. את ניצחת.